נדחה ציוון תפשינן בית, שיעור של הרב דרור אריה, 7/6/2012 למניינים. הנושא הוא פרשת שבוע. מה? יש לך להגיד? אני רוצה לדבר שיעור פרשת שבוע וזה. רוצה לדבר היום על נושא שהוא מאוד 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 חשוב. אני אתן לו כותרת לנושא הזה. הייתי קורא לנושא הזה טהרה בדור התחייה. בזמננו אבל היה לוח עם גירים. לכם היה לוח עם גירים? היה, כן. אהב, תיארה מה? מה? איך אמרת כל מיני שיעור, תיארה? כן, אבל אין פה טוש. היה אחראי גירים גם. תביא טוש. שואב. גירה אחרונה של הרב חיים. ברוך אתה, אדוני, לעולם שקרה מדברך. אז הנושא שאני רוצה לדבר עליו הוא טהרה בדור התחייה, ערך הטהרה בדור התחייה. אתה לא מניח שאמרנו כאן. מה? איך העת? איך הוא? הנושא הזה הוא נושא חשוב מאוד, במיוחד לכם. כפי שאמרתי לכם מספר פעמים, אני מרגיש שבמקום הזה נבנים דברים גדולים, שהמקום הזה מצמיח, הוא מצמיח ישועה, הוא מצמיח אנשים עם גדלות מיוחדת. ברור לי שהמקומות המיוחדים האלה הם אלה שבונים. עכשיו אנחנו מתעסקים בבנייה של הדור, דור ההנהגה הבא, ודווקא בגלל ש יש בכם גדלות מיוחדת, ואני לא אומר את זה כמס שפתיים, אני לא אומר את זה כאיזושהי סיסמה, אני באמת מאמין בזה, אבל דווקא הגדלות הזאת, ככל שאדם הוא יותר גדול, ככל שאדם הוא מכיל יותר, ככל שאדם נושא על שכמו, על כתפיו אתגרים רציניים יותר, אז הוא עלול לסכנה. הוא נמצא בקבוצת סיכון מאוד מאוד גדולה. תמיד בעלי הכישרון, תמיד האנשים שהם מיכולות מיוחדות, הם יכולים מצד אחד להגיע גבוה מאוד, ומצד שני הם יכולים ליפול, במיוחד בדור התחייה. מצד אחד, בדור התחייה ישנה טהרה גדולה, יש, כפי שלימד אותנו הרב זצ"ל בכתביו,
נשמות של גאולה, ונשמות של גאולה מקורן בטהרה גדולה. מצד שני, ככל שהטהרה מתגברת, האתגרים הם גדולים. כן. בהקשר הזה זה אותו הדבר. טהרה, נקיות, להיות אדם טהור, להיות אדם נקי. לצורך להיות אדם נקי. אני רוצה לדבר על זה דרך פרשיות השבוע. והקדמה קצרה, מן הסתם התעסקתם בהקדמה הזאת, שמעתם הרבה דרשות על ספר במדבר. מאוד אוהבים, מי ששייך לבית המדרש של התורה הגואלת, מאוד מאוד אוהב את הפרשות האלה, מאוד מאוד אוהב לדבר עליהן. אז מן הסתם בטח שמעתם את ראשי המכינה, את הרמים שלכם, אבל אני רוצה לתאר את הדברים מזווית נוספת, ותמיד טוב לחזור על הדברים. ספר במדבר פותח במפקד. מה זה מפקד? מה? תספור, נכון? תפקדו אותם במספר שמות לבית אבותם. יש מספר שמות תפקדם, תפקוד אותם. השורש פקוד חוזר על עצמו המון המון פעמים. מתחילים במפקד, ואחרי זה יש סדר תנועה, ואחרי הסדר תנועה, אחרי שהתורה מדברת על מהו סדר התנועה, אנחנו מדברים על המשכן, ואחרי זה התורה מדברת על מי יוצא מחוץ למחנה, אחרי שסידרנו את המחנה, מי יוצא מחוץ למחנה, צרוע, זב וכל תמל הנפש, ואחר כך אנחנו נפגשים עם איסור גזר לגר, אחרי זה התורה מדברת על מתנות כהונה, אחרי זה פרשת סוטה, אחרי זה פרשת נזיר, ואחר מכן ברכת כהנים, אחרי זה סיכום של המפקד, ואז פרשת בעלותך, הפרשה שלנו, המנורה, קורבן פסח, נדבר על הנושאים המרכזיים, ויהי בנשוא אהרון, ואז פתאום אחרי הפתיח הזה זה נראה שהכל מתקדם יפה, פתאום דרדרת נוראית, מתעוננים, מתאבים, שריפה בקצה המחנה, אלדד ומידד, שיא הפרשה, הנקודה הכי כואבת, פגיעה בחלונות הגבוהים, לשון הרע, מרים מורחקת מחוץ למחנה, פרשה לאחר מכן, זה נקרא שבוע הבא חטא המרגלים, אחרי חטא המרגלים אנחנו קצת מנסים להתאושש, בום, קורח, קצת אנחנו רוצים להירגע, בלעם בא לקלל, יוצא מברך, אבל בסוף התרסקות, 24,000 מתים במגפה, דבר פאור, זה נראה קטסטרופה. שאת השאלה, אני חוזר לתחילת הספר, הספר פותח במפקד. נכתוב שנייה איזשהו סדר, יש את המפקד, אחרי זה שאת את סדר הנסיעה, אחרי זה המשכן, תפקיד הלוויים, זה הפתיח, שלושת הדברים הללו. תגידו לי, מה זה לפקוד? לספור. לספור? למה זה נקרא לפקוד? פיקדון. פיקדון. זה אני מבין בבנק. אתה מפקיד משהו. נכון? פיקדון זה מלשון הפקדה, להפקיד.
מה הקשר? למה זה נקרא לפקוד? מה זה הביטוי הזה לפקוד? למה לא כתוב למנות? למה לא כתוב לספור? למה התורה משתמשת בביטוי פקד? כי יש לו הרבה הטעיות אולי. מה המשמעות? פקוד, לפקוד, לפקוד, כן, אבל למה לא כתוב לספור? פקד, לא יודע. יש לו חבל, לא? מה הקשר? בסדר, מחבר מחבר, אבל מה הקשר? חבר את מסר. בסדר, אז גם כשמונים, גם כשסופרים, אז אני מבין, מבין ש... תבואו לספור. מה זה? מה זה לפקוד? מה זה לא צעק לכם כשקראתם? הביטוי של פקד... שאתם, מתי אתם מגיעים לקריאת התורה? אז נו, מה זה לפקוד? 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 זה שיר אחר. מה? למה התורה לא אומרת לספור? כי השורש פקד זה במה אנחנו שייך, הקדוש ברוך הוא זה משהו ששייכות, זה מראה שייכות. אנחנו פקודים שלנו. לספור ולמנות זה משהו אחר, לספור ולמנות זה כמו שאתה סופר כסף. למה זה מראה שייכות? לחבב אותם. למה זה מראה חרחבים? כי אתה פקוד, כמו שאתה התפקדת למשהו אז אתה שייך לאותו דבר. ככה כשאתה מפקד אתה שייך לצבא הקדוש ברוך הוא. אני רוצה שתגידו לי מה המשמעות הנוספת של המילה של השורש פקד. נו רבותיי, מה אין פה אף אחד שעשה בגרות בלשון? פקד? לא נכון, פקודה. מה עוד? פקד? פקודות, פיקוד. אתם חושבים רק בראש מורעל. תפקיד. משהו פשוט. פקיד. אתם חושבים כבר על ה... מה עוד? תפקיד. שייכות, קידה, חיבור. לאן אתה חותר? לאן אני חותר? איזה כיוון, למה אני יכול כאילו? לא, לא מחכה. בדיקה. בדיקה? איך המילה לפקוד כאשר לבדיקה? פקודה. פקודה זה... איך זה קשור? איך זה קשור? יש גם להפקיד. אתה תגיד, פקוד לפקוד פקד, אה נתן, נתינה פיקדון, מול לפקיד אה, יפקור יעבר והשם פקד את שרה פקוד יפקוד אלוקים אתכם וביום פוקדי ופקדתי מה? הביטוי לפקוד פירושו לזכור. מה הקשר בין לפקוד לבין לזכור? תכף נסביר. אומר הרמב"ן שזאת לא הייתה סתם ספירה. נגיד לפני כן את הספורנו. אומר הספורנו, הביטוי במספר שמות חוזר על עצמו 15 פעמים בפרשת במדבר. במספר שמות, במספר שמות, במספר שמות, במספר שמות. זה נכון מבחינה תחבירית, במספר שמות? מה סופרים? סופרים שמות או סופרים אנשים? אנשים. מה זה במספר שמות? מה? זה איש עצמו. לא אמר טוב, יש ככה וככה אנשים, הוא ספר כל אחד, הוא יוסי, הוא שלמה, כאילו כל אחד... הוא יוסי, הוא שלמה, צריך להגיד את השמות. אומר הרמב"ן, שכש... משה רבנו ספר כל אחד, הוא זכר את תפקידו המיוחד. מה זה לפקוד? לפקוד זה לזכור. מה זה לזכור? כמו שהזכר. הוא הפועל, הוא המפעיל במציאות.
והנקבה היא הנפעלת. כמו שהזכר הוא מפעיל, ככה פוקד הוא זוכר, ועל ידי זה שהוא זוכר הוא מפעיל. והשם פקד את שרה, הקדוש ברוך הוא מפעיל את שרה, נותן לה הריון. והמספר הוא לא סתם ספירה, אלא לומדים את השמות. הרמב"ן אומר, משה עובר לפניו יוסי ואומר לו, אתה יש לך תפקיד כזה וכזה, אתה יש לך תפקיד כזה וכזה. אומר הספורנו, אילולי חטא המרגלים, כל תפקידו של המפקד היה להפוך אותנו ליחידה אחת. כל אחד יודע את התפקיד שלו, כל אחד יודע את המטרה שלו, כל אחד יודע לאן הוא הולך. אתם יודעים, עכשיו אנחנו 30 שנה למלחמת שלום הגליל. אחד הדברים הקשים שקרו במלחמה הזאת, ניצחנו, הייתה מלחמה מצוינת, אבל כשאתה שומע את התיאורים של המפקדים, בקרב זה בלגן, אתה לא יודע מי נגד מי, יד שמאל נגד יד ימין, היו שם לא מעט דוצים, לא מעט זיהויים לא נכונים. לפני שאתה יוצא לקרב, הקרב הוא ממלכת אי הוודאות. לפני שיוצאים לקרב צריך לעשות מפקד, והמפקד הזה הוא הופך אותנו לאגרוף ברזל אחת, על ידי כך שכל אחד יודע את התפקיד שלו, כל אחד יודע מה המהות המיוחדת שלו, כל אחד יודע, אתה באגפים, אתה הסמל, אתה תהיה הממם, אתה תהיה המק, אתה תהיה הנגביסט, כל אחד יודע. אבל זה לא אתה מפקד רק מה התפקיד החיצוני שלך, אלא כל אחד במדבר, משה עומד מולו ואומר לו, אתה צריך להיות דיין, אתה צריך להיות מורה, אתה צריך להיות חקלאי. הוא נתן לכל אחד תפקיד, הוא לא סתם ספר אותם, הוא נתן לכל אחד תפקיד. והם היו אמורים להיכנס כיחידה אחת, ואומר הספורנו, כשאומות העולם היו רואים את עם ישראל נכנס ככה, שמאל ימין, שמאל ימין, נכנסים בצורה מסודרת, כולם בדגלים סביב המשכן, כולם מרוכזים סביב האידיאל, כולם יונקים מהמרכז, לכולם יש בית מדרש, לכולם יש מרכז רוחני, כל אחד יודע את התפקיד שלו, היה אור השם מאיר עליהם, והיינו מקבלים את הארץ בלי מלחמה. היינו נכנסים מפקד צבאי, דגלים לבנים, בלי יריעה אחת. מה קרה? חטא המרגלים. למה זה חשוב לפקוד? כי המדבר הוא ממלכת אי הוודאות. הדרך היא הדבר הכי מסוכן. יש לנו שני סוגים של חיים. יש לנו את החיים של לשבתך בביתך, ויש לנו את החיים של בלכתך בדרך. כולנו מכירים את זה כשאנחנו נמצאים במכינה, שבתך בביתך, בית מדרש, כשאתה מתחיל לצאת לדרך, צריך להגיד תפילת הדרך בכוונה. נכון, יש לך כל מיני נתקלת עם כל מיני מראים בישים, כל מיני איזה קריאה למיניהן, כן? ואתה עכשיו צריך, אתה נכנס לחיים, זה לא פשוט. אבל הקדוש ברוך הוא לא נמצא רק בשבתך בביתך, הוא גם בבלכתך בדרך. גם בדרך, לדרך יש תורה מיוחדת, איך אני מתנהג בדרך אל היעד. יש את היעד, אבל רוב החיים אנחנו נמצאים בדרך, והדרך היא ממלכת אי הוודאות, ולכן צריך לעשות מפקד. המפקד תפקידו לתת תפקיד לכל אחד, לזכור, לפקוד את כל אחד, לזכור מה המהות המיוחדת שלו, להזכיר לו מה המהות המיוחדת שלו, לתת לו את התפקיד, וזה לצאת קדימה. תזכרו את הדבר תורה הזה, את הרעיון הזה, אל תשכחו אותי אף פעם כשתהיו מפקדים. שמעתם? כל אחד שיהיה פה מפקד, רק שנייה, תגיעו לספר במדבר, תכנסו את החיילים שלכם, תגידו, אני רוצה להסביר לכם מה זה לפקוד. וממילא, אחרי שנבין מה זה לפקוד, אנחנו נבין מה זה מפקד. רק שנייה, מפקד זה לא אדם שמשתלט. מפקד זה אדם שיודע לתת תפקיד. הוא קורא את התמונה, הוא הראש, הוא המוח, והוא יודע לכל אחד, אתה הולך בראש, אתה סוגר את הכוח, אתה נוסע הביתה, אתה נשאר איתי, אתה הקשר שלי,
הוא מעצים כל אחד, הוא יודע לזהות את התכונה המיוחדת של כל אחד מהפקודים שלו. זה המשמעות של פקוד. אדם שאתה צריך לזכור אותו, אדם שאתה צריך להיות מחובר אליו, אדם שאתה צריך לדעת את התפקיד שלו. מפקד אמיתי זה מפקד שיודע להעצים את החיילים שלו. הוא לא מסתרר עליהם, הוא לא פוגע בהם, הוא לא מעליב אותם, הוא לא מתנשא עליהם, הוא מניע אותם. איך אתה יכול להניע מישהו? כשאתה מחובר לתפקיד שלך, כשאתה מבין את התפקיד שלו, אתה מצליח לחבר אותו לתפקיד שלו. זו אומנות החינוך, זאת אומנות ההנהגה. אלה הם המפקדים האמיתיים, הם יודעים לחבר את האדם לתפקיד שלו. כשהוא מתחבר, אז זה עובד באופן אוטומטי. כן, מישהו עוד ראשון? למה כשדוד מונה את העם, יש לו מגפה על זה אחר כך? נכון, כי הוא מנה. הוא מונה ולא פוקד כאילו? כן. שמה הוא מנה, כי הוא לא, שמה המלבי מסביר שמרדו בו והוא לא האמין בהם, ואז הוא רצה לדעת מי איתו, כן? ואז הספירה פגעה. זה לא העניין שהוא פשוט תקשיב למה שאשר אמר? כן, השם הסית אותו, נכון. אז למה? רק שנייה. אני אתם תקשור. כן. מה רצית לשאול אבל? מה רצית לשאול? טוב. כן. בסדר? שאלות? אפשר להתקדם עוד צעד? המהלך ברור? אתה תזכור מה זה מפקד? זה אדם שיודע לתת את התפקיד הנכון לחיילים שלו. זה אדם שפוקד. מה זה פוקד? אתם הבנתם מה זה פוקד? אתם הבנתם? הרי איך זה היום? איך זה היום בשיח בין אנשים? זה פקודה! נכון? זה כאילו... זה משהו שהוא... לא, עכשיו, זה משהו שהוא מנוגד אליך, זה משהו שהוא מעליך. זה לא פקודה. פקודה צריכה להיות דבר שהוא מניע באופן טבעי, וזה תלוי בגודל של המפקד, בגובה הרוחני שלו, גם במקצועיות שלו, בישרות שלו, בגובה הרוחני שלו. טוב, אז זה שלב ראשון. בסדר? אתם איתי? ולכן, דרך אגב, עכשיו אתם מבינים למה בצבא עושים כל כך הרבה מסדרים? כי בצבא זה בלכתך בדרך, בצבא זו ממלכת אי הוודאות, אתה לא נמצא במקום שהוא מוגדר, אתה לא נמצא במקום שהוא מסודר, ואחד הסכנות הכי גדולות זה שאנשים יתפזרו, שאנשים יתפרקו. ולכן מפקד טוב, הוא כל הזמן עושה מסדר, הוא כל הזמן עושה מפקד, הוא כל הזמן מסדר, הוא כל הזמן מחבר, כל הזמן זוכרים את התפקיד. זה עניינה של תפילת הדרך, למדתם את זה בטח מיליון פעם, את ה-NIA הזה על תפילת הדרך. אז אני טוען היום שלכן קמו המכינות, נכון? דיברנו על זה במפגש הקודם. עמרם מצנה אמר, צריך להקים אנשים אידיאליסטים שיפיחו רוח. כי אתה לא יכול, אם זה פקודה שהיא לא מוסברת, אתה לא יכול להניע צבא לאורך זמן אם האנשים לא מחוברים לתפקיד שלהם. זה עובד חודש, חודשיים, שנה, 50 שנה, אחרי זה אנשים שואלים למה. אבל אתה עכשיו עשית שנה, שנתיים, שלוש, ארבע שנים, למדת תורה. דרך אגב, הביטוי צבא, אומר הרב צבי יהודה, איפה הוא מופיע בהתחלה? בהתייחס למה? ללווים. אומר הרב צבי יהודה, כי הצבא, צבא המלחמה, הוא תמיד מתחיל מבית המדרש. תמיד ההתחלה היא מהקודש. תמיד ההתחלה היא מהרוח. תמיד ההתחלה היא מהאידיאל. אם אין מחשבה, אין מעשה. אם אין אדריכל, אין בית. בית מתחיל מהאדריכלות. לפני האדריכלות הוא מתחיל מהחלומות, מהמחשבות. איך אני רוצה שיראה הבית שלי. אחרי זה מופיע ביטוי המעשה. ואנחנו רואים שבאמת למרות המפקד,
ולמרות הסדר, ברגע שיוצאים לדרך, במיוחד בפרשה שלנו, העסק מתבלבל. אבל לפני כן, יש לנו את פרשת סוטה. פרשת סוטה, מסביר הרב צבי יהודה, מה זה סוטה? סוטה זו אישה שזנתה תחת בעלה, מביאים אותם לבית המקדש, משביעים אותה, משקים אותה, פורים את ראשה, מגלים את ליבה, מבזים אותה, מוליכים אותה במעלה בית המקדש, הלוך חזור כדי שתתערף דעתה, אולי תודה ולא תשתה את המים המרים המערערים. בהחלט טקס סליחה, משפיל, מבזה, ממש מבזה. ואם היא אומרת שהיא בסדר, היא לא מודה, היא שותה את המים המרים המערערים, ותוך כדי שהיא שותה את המים המרים המערערים, עיניה מתנפחות, ירחה נופלת, קרסה, מתבקעת, מוות מנובל. היא מתה. אבל לפני שהיא מתה, מוצאים אותה בבית המקדש, זה לא לתמת המקדש, אבל כל התהליך הזה, כשהיא מגיעה למקדש, היא עוברת תהליך מאוד מאוד משפיל ומבזה, שמסתיים בניבול גדול, כל מתאבט, ולאחר מכן פרשת נזיר. רבי שואל שאלה, למה נסמכה פרשת סוטה לפרשת נזיר? אומרת הגמרא, זה גמרא בברכות, ללמדך שכל הרואה סוטה וקלקולה צריך להזיר עצמו מן היין. אני רוצה ללמוד אתכם אין היה קצר שמסביר את העיקרון הזה. אבל לפני כן שאלה, אין היה ברכות בית פסקה שין י' ז', יש לכם, תעבירו מהר דפים. אם היא לא סוטה, אז היא נטהרת. היא שוטה, הכל בסדר. אבל אם נמצא כן שהיא תודה, זה שלא לבוא אותה מסיכון. טוב, אם היא מודה, נאסרת על בעלה. אין עדים, מה שזה בלי עדים והתראה, אז היא לא נהרגת. שין י' ז'. טוב, נתחיל. השאלה שנשאלת היא כזאת, רבותה, שימו לב, תגידו, למי פונה ההדרכה הזאת? היא כל הרועס אותה בקלקולה. מי ראה את המחזה היום הזה? הכהנים. הכהנים הם אנשים קדושים, נכון? הכהנים הם אנשים קדושים. עכשיו תגידו לי, אישה כזאת, כשאתה רואה, איך זה נקרא, את המיץ של הזבל, כן? אתה רואה שקית זבל, נכון? אתה רואה איזה ככה, מביאים שקית זבל לבית המקדש, מכיר את השקיות זבל האלה שמטפטפות עם כל החמין שנשאר שבוע בשקית? כל ה... תגידו לי, כשאתה רואה את המיץ של הזבל, אתה אומר, וואי, איך עכשיו בא לי לאכול חמין?
וואי, אני מת, וואי, רגע, תביא שנייה, אפשר אולי את המיץ למלא ככה הבאה. לא חבל, לא חבל, אולי נמחזר את זה. אף אחד, זה דוחה אותנו, נכון? זה מריח לא טוב, זה נראה לא טוב. כן? אם זה על המשקל של ראש הממשלה שלנו בארצות הברית, אם it's look like a duck and it's like a duck, what is like a duck? What is this? סדק. אם אתה רואה, זה נראה כמו שקית זבל, זה מתנהג כמו שקית זבל, אז מה זה? זבל. תגידו לי, זה מושך מישהו שקיות זבל? לא. אז למה מי שרואה סוטה וקלקולה צריך להזיר עצמו מן העין? מה יש לנו חשש שהכהן הזה, הכהן? מי ראה את זה? ראה את זה הכהן! יש לנו חשש שהכהן הזה זה יגרום לו מחשבות של וואי, שווה להיות סוטה. רלק, שיחקה אותה. טוב. רגע, מה העניין בלהתנזר מהיין? מה זה, מה העניין להתנזר מן היין? זה צריך לעורר אותך, שתשמע, תראה, איך הגיעה אישה כזאת למציאות, איך אישה, הרי בגידה זה דבר נורא, איך אישה מגיעה, אישה שבוגדת או גבר שבוגד, זה הדבר הכי שפל שיכול להיות. אני זוכר שבא, מזמין אותי לחתונה של, אני זוכר, היינו זוג צעיר, אשתי ואני, אשתי אמרה לי, יש חתונה, אנחנו חייבים ללכת. היא הייתה מדריכה ואיזה אולפנה, אמרה, אנחנו היינו זוג צעיר, גרנו בירושלים, חתונה בנתיבות, אמרה לי, אני לא יודעת, לא היה לנו כסף היה לנו כסף לאוטובוס, אבל לא היה לנו איך לחזור בלילה, נתיבות, אני בשבילי נתיבות, זה היה משהו, אתם יודעים, כמו היום הראשון שהגעתם למכינה, שעשו למכינה, זה כאילו, לראות את הפנים של החבר'ה שמגיעים למכינה ביום הראשון, עוצרים שם בצמתים, אפשר להגיע איתך ל... קוראים את זה, את המילה הזאת. אז היה יתד, מה זה יתד? פעם ראשונה שנסעתי עם אשתי לנתיבות, היא אמרה לי, לא, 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 הלכת, אני לא מבטרת לך. אם אתה אוהב אותי, היינו ממש זוג, ממש חודש אחרי החתונה. איזה חניכה שהזמינה אותה לחתונה, אמרה לי, אני נוסעת, איך נחזור? לא יודעת, אנחנו נוסעים לחתונה. למה? היא אמרה לי, זה מקרה קשה. ובחורה שאבא שלה היה בוגד, וברגע שזה התברר להם, למשפחה, שאבא הוא בוגד, זה יצר כזאת בושה, וזה כזה מרחק, וכזה ניתוק. למה זה כל כך? אתה אומר, אתה לוקח את הדבר הכי אינטימי, אתה לוקח את הדבר הכי קדוש, אתה לוקח את הערך הכי הכי... המשפחה, הבית. איך אתה מעז לפרק את הבית? מה כשהיה? אז איך אדם מגיע למצב כזה שהוא מסוגל לבגוד או הפוך? איך אישה, זה עוד יותר תמוה, אישה, אשת איש, לבגוד בבעלה. יכול להיות שמה שאני אומר זה נראה לכם, כי אתם לא מבינים על מה אני מדבר, אני אגיד לכם למה לא, כי אנחנו שחוקים בזה קצת. אני זוכר כשהייתי בן 7, פעם הראשונה שראיתי, הרואים שלי ישבנו בסלון, מול המרקע, והייתה שם איזושהי דרמה, ובדרמה הזאת, זה היה חתונה של איזה זוג, ובחתונה רואים איך שהקלה מתאהבת באח של החתן, והוא מנסה לחמורים להתחיל איתה, והיא קורץ לה, והיא קורצת לו, אני זוכר, אני לא ישנתי כל הלילה. פעם ראשונה, כשיש איזה אבא אמינה של אישה, למעול בדבר הכי קדוש, זה היום ונורא. אז היא אמרה לי, המשפחה התפרקה, ואני חושב את החניכה הזאת הייתה החניכה הכי קשה שלי, ולבנות אותה מחדש, כי היא אחרי זה... חושב, ואם אני אתחתן, ואם בעלי יהיה כזה, ואם בעלי יהיה כזה, והיא יוצאת החוצה, והשכונה יודעת את הסיפור, ו... איך זה נגרם? איך אדם עושה את זה? מאבד את הדעת. כי הוא מאבד את הדעת. איך מאבדים את הדעת? שחרור. כשאדם שותה,
שיקור, העולם נעשה עליו כמישור. היום זה, דרך אגב, מה שאתם, התרבות שאתם חשופים אליה היא תרבות מאוד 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 אלימה. אני ישבתי בחתונה, קמתי מוקדם, ערכתי חופה לפני שבוע לאיזה זוג, אחרי זה התקשרו לי, אמרו לי, תשמע, יושבים שם חבר'ה, יושבים שם בחורים בחורות, הם בחורות רציניות, יושבות, מרוקנות שתי בקבוקי וודקה, לא ממצמצות, כאילו, אז קמים ורוקדים ומשתוללים, ואז אנשים מאבדים גבולות. אתה עכשיו, אתה הכהן הגדול, ראית את הסוטה בקלקולה? בוא נבדוק, מה השורש? השורש זה יין? השורש זה שכרות? אתה הכהן? תזהיר את עצמך מן היין. תגידו לי רבותיי, מה, למה הכהן? אני יכול להבין שזה תהיה הדרכה במועדונים, בפאבים, אבל הכהן, וזה צריך להפריע לו, לכהן. זה המית של הזבל. יש פה יסוד גדול. אומר הרב, תסתכלו בפנים. תניא רבי אומר, למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? לומר לך, שכל הרואה סוטה וקלקולה, יזיר עצמו מן היין. יחס נפלא. יש לבני אדם זה עם זה. זאת אומרת, הקשר בין בני אדם הוא קשר מופלא. כשהרב כותב הרבה פעמים בעין היה או בכתבים אחרים את הביטוי נפלא, הכוונה פלא. יש פלא בבריאה. קשר בין בני אדם הוא קשר מופלא. עד, איך זה בא לידי ביטוי? עד שפעולות ומנהגים של השדרה היותר רחוקה מקצה מזה פועלת איזה רושם גם על האנשים הרחוקים הרבה משדרה זו, ועומדים מן הקצה מעבר מזה. גם אם יש משהו כאילו בקוטב אחד ומשפיע על הקוטב. כן, זאת אומרת, אם ניקח את הכהן, אם נצייר את הכהן, הכהן זה, אם נעשה פירמידה, הכהן זה פה, כן, האישה הסוטה זה עמוק עמוק בשפר. אומר הרב, יש קשר, אנחנו קשורים אחד לשני. קלקול פה, שהוא פה נגיד קלקול ענק, הר געש, כן? יש פה הר געש, הוא גורם לרעידת אדמה והוא משפיע כאן. אולי השפעה קטנה, אבל הוא משפיע. כי אנחנו קשורים אחד בשני. עד שפעולות ומנהגים של השדרה יותר רחוקה, של הסוטה, זאת השדרה. תגידו לי, אישה מופקרת, נשים שעוסקות בדברים שפלים, הם, מעבר לזה שהן מסכנות, הן בזויות, אף אחד לא מנצלים אותם, משפילים אותם, אף אחד לא, אין להם מקום של כבוד בחברה. אבל למרות שהם השדרה הכי שפלה, עד שפעולות ומנהגים של השדרה יותר רחוקה מקצה מזה, פועלות איזה רושם, גם איזה רושם הכוונה? טיפי. איזה רושם? גם על האנשים הרחוקים מהרבה משדרה זו, במערכה השפלה שבאה לפי ערכה. סליחה, ועומדים מן הקצה מעבר מזה. עד! זה משפיע גם על הכהן, תסתכלו בפנים. אני נמצא איפה? ארבע שורה. שורה רביעית. עד שברבות קלקולי המידות. עד ש... הרי פה מה יש פה? כל הזמן קלקולי מידות. החברה הפרוצה נקרא לזה ככה. יש שם קלקולים, זה שמה. אומר הרב, זה לא שמה. אל תתבלבל, זה לא שמה. עד שברבות קלקולי המידות ופריצת גדרי התורה והמוסר, גם במערכה השפלה שבאה לפי ערכה, צריך להוסיף אומץ ולבצר מעמד מוסרי באופן היותר נעלה, גם העומדים ברום המעלה. אם אתה רואה שם הפריצה, גם הכהן בפריצה. לא, מה התפקיד שלך? תוסיף קדושה. רגע, אבל החטא לא גם אצלו כאילו כביכול? אם לא תוסיף קדושה,
אוקיי. זה יפגע גם בך. אם אתה רואה שיש רוח שערה בחוץ, אתה מצווה להוסיף קדושה. איך זה הגיוני? תכף הרב יסביר לנו, זה מהלך גאוני. הרב ימחיש לנו את זה מהחיים. תכף נראה את זה. שאלה מצוינת. אז זה משפיע גם למטה, ואז זה משפיע גם למטה. כן. למה אין שם כאילו אישה סוטה וזה, אבל אני נגיד על קבע שבוגעים? הנה, הנה. תפקידו של... דרך אגב כתוב שכל זה, כל זה, מי גרם לכל המהלך הזה? אישה סוטה, אומרת הגמרא, תסתכלו, רק תדלגו שנייה למודגש הבא לשין י"ח. למה נשמחה פרשת סוטה לפרשת תרומת ומעשרות? לומר לך שכל שיש לו תרומת ומעשרות ואינו נותנה לכהן, סוף שנצטרך לקונה על ידי אשתו. אבל למה הגבר לא גם מושפע? למה הוא לא עובר תהליך כזה? שאלה מצוינת. רגע, שאלה מצוינת. מה הכהן מרוויח? כי אישה זה יותר כזה, אתה יודע. אישה כזה... לא. גבר זה פחות... רגע, שנייה... פחות סביר להניח שאישה תחשב בבעלה ששבה לצפות אישה. שאלה מצוינת. שאלה מצוינת, אבל... בוא... תנו לי כמה דקות. שנייה. אתם שואלים שאלות טובות, רק עושים לדילוג, חוזרים. נחזור לסוגיה. השאלה ששאלנו, איך יכול להיות שזה משפיע? שאלה שלך, נכון? איך יכול להיות שזה משפיע? הוא כהן! הוא כהן גדול! איך יכול להיות ששם, הקלקול שם, ב... איפה זה, איפה עושים עבירות כאלה? במקומות הכי שפלים. איך מה שקורה? אני לא יודע מה, בפח זבל משפיע על מה שקורה בבית המקדש. כי אין מעצור לרוח האדם. אתם רואים, זה מודגש. כי אין מעצור לרוח האדם. מה השאלה? מה זה אומר? הכוונה היא שרוח רעה שעוברת, השפעה רוחנית, שום דבר לא עוצר אותה. מה שהשפעה רוחנית, קלקול רוחני שמתחיל שם, אף אחד לא יכול לעצור. למה? שעל ידי הרבה מיצויים שבדרכי החיים השונים יהיו פוגשים גם ממי שעומד במצב רב ורחוק. שימו לב, אתם מכירים את אפקט? הפרפר. אה? מה זה? אני לא מכיר, אני התכוונתי לאפקט כשזורקים אבן למים, איך זה נקרא? גלים. אפקט אדוות. נכון, זורק אבן לזה ועד יש גלים, נכון? אפקט האבן. נכון, אני זורק פה, המעגל הכי קרוב הוא הכי ניזוק, נכון? אבל לאט לאט זה משפיע על הגל הזה, והגל הזה מפעיל את הגל הזה, והגל הזה מפעיל את הגל הזה, והגל הזה מפעיל את הגל הזה, עד שזה מגיע לחוף, נכון? אומר הרב, נעלם את הישוב. לא. אם אני זורק את זה באמצע האגם, הוא לא יגיע עד החוף הדבר הזה. אנחנו לא רואים את כל התנועות. יש תנועות מאוד דקות שאנחנו לא רואים. מה שאנחנו רואים זה אולי נגיד חמישה, מחר בים, תעשו את הניסיון הזה. זרקו אבנים, עוד זרקו מישהו, בום, תראו עד איפה אתם רואים. אבל זה כל הזמן. אז רגע, אז אם יש שם קלקול, רבותיי, אז אם יש שם קלקול, אז מה קורה? זה משפיע אחד על השני. אז הקלקול פה יוצר מעגלים עד שזה מגיע לכהן. רק שנייה. שעל ידי הרבה מיצועים שבדרכי החיים השונים יהיו פוגשים גם ממי שעומד במצב רם ורחוק. מה זה מיצועים? מיצועים הכוונה גשרים. זאת אומרת, נגיד, זה כמו... נגיד, ההתנתקות, בסדר? גירוש, עקירה, איך תקראו לזה שתקראו לזה. זה לא קרה רק בגוש קטיף, תמיד אמרנו, זה קרה שם, אז זה פגע במעגל מסוים של משפחות שחטפו מכה חזקה, נגיד, כן? זה השפיע על הצבא שהיה שם, נכון? על מעגלים, אחרי זה זה משפיע, זה על ההורים של החיילים, זה השפיע על ההורים של החיילים, זה השפיע על הסבים והסבתות, זה השפיע על הסבים והסבתות, זה השפיע על החברים שלהם בשכונה. קיצור, זה מיצועים, קשרים. כל אחד מעביר לשני גלים, גלים, גלים. אותן הרוחות הרעות, יש בעולם רוחות רעות
של תרבויות, של התנהגויות, של מידות. אותן הרוחות הרעות המתהלכות בין הירודים שבמצבם, הוא רחוק ממנו מאוד. סליחה, שעל ידי הרבה מיצויים של דרכי החיים השונים יהיו פוגשים גם מי שעומד במצב רם ורחוק. מי יפגש אותו? אותן הרוחות הרעות המתהלכות בין הירודים שבמצבם, הוא רחוק ממנו מאוד. זה הקלקולים של הסוטה? כן, הקלקולים של הסוטה, הם מחכים לכהן, הם יפגשו את הכהן. זה נכון, זה נכון שזה גל חלש, אבל חכו, תכף הרב מסביר לנו מה יכול לעשות דבר חלש וקטן. ובזהירות כזאת, אתם רואים את זה בפנים? ובזהירות כזאת של שמירת הגנה והתפשטות מחלה נפשית, קודם שתוכל להגיע ישמר עם. זאת אומרת, אתה רואה מחלה נפשית, הסוטה זה מחלה נפשית, זה קלקול מוסרי. יש קלקולים מוסריים של פרטיות, של אנוכיות. איך סיפר לנו פעם הרב יגאל לוינשטיין? היה לנו, עשינו שבת לרמים בחברון, הבאנו את הרב יגאל לוינשטיין. ספר לנו את מודות החינוכיות שלו באלי. ואז הוא אמר משפט, הוא אומר, אני הולך עם הבת שלי, אני הולך עם הבת שלי בחברון. אתם יודעים, יורדים מקריית ארבע, נכון? ירדתם מקריית ארבע למערה? אז אתה יורד, יש שם את ציון המתפללים, נכון? הוא אומר, אני הולך עם הבת שלי, ילדה בת 12, אנחנו בית, הוא אומר על עצמו, אנחנו בית תורני, נכון? אנחנו בית שמה זה? ארץ ישראל, ישראל. עם ישראל, תורת ישראל, הטופ של הטופ, נכון? אני הולך עם הבת שלי, אני רואה שהיא מסתכלת שמאלה בימינה, אני רואה שעומד לה משהו, עומדת לה שאלה, מה? אני אומר לה, מה? היא אומרת לי, אבא, בשביל מה אנחנו צריכים את כל הבלגן הזה פה? לא מבין מאיפה זה בא לו. עם מי הוא מסתובב? עם זהבה גלאון או עם הבת שלה? זה משפיע. כן. זה לא קורה, זה לא קורה רק שם. אם יש מצב רוחני טוב, זה משפיע על כולם. יש מצב רוחני בעייתי, שאלת הפרטיות היא תופסת את כולנו. שאלת החומרנות היא תופסת את כולנו. יש הרבה הספקות הגדולים תופסים גם אותנו. הרבה פעמים אנחנו אומרים, שם, זה הם. זה לא נכון. גם אצלנו יש הרבה רעות חולות. איך זה קורה? יש מיצויים. היא דיברה עם ההיא, והיא דיברה עם ההיא, והיא שאלה שאלה, וזה משפיע. עד שאם המרחק שבין העלולה להיות סוררה, מי זאת? הסוטה. לערכו של האיש העלול לפי טעמו הטוב להיות איש קדוש שנזר אליו עליו בנזירות, מי זה? הכהן. מכל מקום כל כך יש יחס ומעבר משולב בין שדרות בני אדם ביחס להעברת המחלות הרוחניות כמו למחלות המדבקות החומריות. הנה עכשיו הרב מסביר איך זה קורה. כמו מגפה. תגיד לי, אתם בטח, אתם לא נוסעים, אתם דווקא נוסעים באוטובוסים יותר ממני. אתם נוסעים באוטובוס בעיר, בחורף, מי שירושלמי מכיר את זה, זה סרט שחוזר על עצמו. אנשים עולים לאוטובוס, סוגרים את החלון, ואז מישהו משתעל, ואז איזה סקנה מצד שמאל אומרת, תפתח מהר את החלון. מה קרה? שלא נדבק. אני השתעלתי פה, מה אני קשור אליי? מה הקשר? אני עכשיו חיידק קטן! זה חיידק קטן! אומר הרב, כמו המחלות המדבקות החומריות. זה דבר קטן, זה חיידק קטן, אבל הוא עובר. זה וירוס, אבל זה מדבק! איך זה עובד? חיידקים. יש באוויר אין סוף חיידקים פיזיים. אז מחיידקים פיזיים אנחנו מאוד מאוד נזהרים, נכון? צריך להיזהר
מאיידס, וצריך להיזהר משפעת, וצריך להיזהר מהחיידק האלים. זה מסוכן מאוד. איך זה עובר? זה עובר ברוק, זה עובר, אני זוכר, אני חושב שסיפרתי לכם, כשגרנו באשקלון, אני זוכר, אני חוזר הביתה, תראו, מחר אשקלון, תיסו, תשימו לב, אתם נכנסים לאשקלון, אשקלון זה, יש שם את השדרה המרכזית, זה רחוב בן גוריון, אתה נוסע ישר עד הים, עוד שנכנסו מהכניסה הדרומית, אבל כשאתה נכנס, אתה מגיע לבית חולים ברזילי, ואז מברזילי יש מין ירידה כזאת, כביש רחב עם ירידה. אנחנו גרנו שם על אחד המגדלים שצופה לים, אני חוזר הביתה, אני רואה איזה רכב שנוסע לפניי, פתאום הוא נוסע מהר מאוד, מאבד שליטה, שם, אתה שומע, אתה רואה פתאום, זה ממש בשניות, חריקה, פום! סיבוב. הוא עבר מנתיב לנתיב, 360 מעלות, והוא חזר לאותו נתיב. בום! נכנס בעץ. שקט. שומע, אתה רואה פתאום את ה... מה עושה יהודי? מה עשינו? מה אתה עושה? מה האינסטינקט שלך אומר? תגיש עזרה, נכון? אז תוך, ראיתי את זה, התקשרתי מהפלאפון. 100, הזמנתי אמבולנס, 101 משטרה. הפוך. התקשרתי קודם כל, זה מה שקרה לי, התקשרתי, רציתי להתקשר לאמבולנס, התקשרתי למשטרה. אני לא יודע מה המספרים, תגידו, מה זה משטרה? 100. התקשר 101. התקשרתי 100, ואז אמרו לי, לא, אנחנו משטרה, התקשר. זה, התקשרתי, שיגיע אמבולנס. מה עכשיו, אחרי שגמרתי להתקשר, מפשיל שרבולים, ניגש לעזור, עכשיו אני אף פעם לא למדתי, כאילו למדתי, אתם יודעים, קורסים של מדה, של כיתה ח', עשיתי קורס כיתה ח', קורס של מדה, אבל, איך אומרים, זה הוטמע בי, ישר, אתה עוצר את האוטו בצד, אתה רץ להגיש עזרה, אתה שומע, יוצא איזה אחד, הנהג יוצא, מסתכל המום, שמאל, הימינה, ואז הוא פשוט מתחיל לצרוח, לא זוכר, קרה בשם של החברה שלו, צועק, עכשיו אני פותח את הדלת, אני רואה אחת שוכבת, ככה מחזיקה את הבטן, צועקת, איי, הבטן, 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 הבטן. ויושבת בחורה, בכיסא הראשון, קפואה, ככה, עד היום הפנים שלה, ככה, אולי, עיני חתול מפחידות כאלה, של, כאילו, מה יפחיד? המבט המבוהל שלה, לראות בחורה צעירה מבוהלת, ממש מבוהלת, יושבת ככה, לא מדברת, הייתי בטוח שהיא מתה. אני ניגש אליה, אומר, הכל בסדר, תעני, ואני שם את היד, מחפש לראות שהיא לא נפצעה, נסה לראות שריר הטרפז, לראות שהיא מגיבה, היא לא מגיבה, ואז צ'יק, אתה רואה פתאום את הדם יורד לפנים, ואז היא שמה עד על הפנים. צרחה כזאת של... שום דבר לא מפחיד אותה. זה שהיא ראתה דם, עכשיו מה אתה עושה? מה אתה עושה? עכשיו... טפל, נכון? טפל בה. טפל בה, אוקיי. טפל בה. שמתי לה זה, פצעה לה שפריט של דם מהזה, שמתי יד על הזה, ראיתי שזה לא עובד. זה קצת לנקות, איזה תרגי, תצאי, בואי, הכל בסדר, תוכל לקום, אסור להזיז אותה, אז רגע, מה נעשה רגע? אני מנסה להגיש עזרה, התלכלכתי קצת בדם. עובר מהצד השני, עוברת מהצד השני, הסעה של החיות. החיות, משמרת, לא אמבולנס, לפני האמבולנס, הסעה של החיות. עוצר המיניבוס, יורדות האחיות, מסתכלו. אחות. תגישי עזרה. אסור לי. לא? אין לי כפפות. תגישי עזרה. אין לי כפפות. אתם צוחקים, אבל... זה נכון. רופא מנתח שהציל חיים ונדבק בעץ, מה יעשה? רופאת ילדים שטיפלה בילדים ובהיריון מגלה שהיא יכולה
VMC, אני חושב זה נקרא. לא. מה עכשיו? אתה בא... אנחנו לא חיים את העולם הזה, נכון? אנחנו ישר מגישים עזרה, אבל היא רואה את כל המחלות. אני לא אתן אותם לקף חובה, אבל מי שרואה את כל המחלות, אז הוא מבין, זה לא סתם דם. צריך לראות, צריך לסיים. אתה בא לטפל למישהו, שים כפפה. למה? יש פה חיידקים. כל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין, יש פה חיידקים. למרות שזה מקולקל, אבל עדיין יש השפעה שלילית. גם כשאתה רואה אדם בניבולו, סליחה, גם כשאתה רואה חטא, יש לזה השפעה שלילית. אתן לכם ראיה, רק שנייה, אתן לכם ראיה, תמיד בחדשות יזכירו איזשהו פשע שקשור ביצרא דעריות. אין מהדורה שלא תהיה איזה ידיעה. עכשיו מה קורה? אתה שומע בחדשות התעללות מינית קשה וזה. מה אתה עושה? מה התגובה? איכס, איכס. מה בדיוק קרה? איך זה היה? למה? כי הנפש שלנו, בנפש שלנו יש גם צדדים רעים, בנפש שלנו יש גם צדדים חלשים, יש לנו יצר הרע. אז גם מהשקית זבל, כשהוא רואה את הסוטה בקלקולה, אז קצת עולה לו איזושהי מחשבה, רגע, מים גדובים עם טאקו, רגע, מה היה שם, רגע, מה היה סיפור, הוא מתחיל להעביר את הסרט בראש. זה ראייה רעה, היא מחלחלת. דיברתי את השיעור הזה בסדרות, אמרתי לתלמידים, אמרתי לחבר'ה, תגידו לי, סקר, למי יש פלאפון בלי אינטרנט? את הקבוצה פחות או יותר כזאת, הצביעו 6. ראית כל השאר. למי יש אינטרנט רימון בפלאפון? יש. סלקו. אפשר לעשות רימון. אף אחד. אמרתי להם, נו. חבר'ה. הצנטר, בואו נעשה מניין. מניין של חבר'ה בלי אינטרנט. מה הבעיה? פלאפון עם חיידקים. חיידק אתה. טוב, בואו נעשה פה את הסקר גם. למי יש פלאפון בלי אינטרנט? וואי. וואי. אמרתי לכם שאתם גדולים. אתם גדולים. אני מעריץ אתכם. מה, רגע, מה? זה... הם יכולים להתמודד. מה? מה שגע... כאילו, עובד המחנה? סגרתם? אין? צריך להתמודד. ומפסידים על זה כסף, לא? לא, אבל כשאתה מגיע הבית אתה לא פותח את זה. אין. תצביעו, מי אין לו, אני לא, מי אין לו פה אינטרנט בפלאפון? תצביעו. בואנה. מצדיע לכם. באמת מצדיע לכם. אתם אנשים חכמים, אנשים בריאים. בלי חיידקים. עם כפפות. עכשיו אדם אומר, כן עם כפפות. אה, ויש לו. פלאפון עם כפפה. מציאות מאלה, לא צוחק. מה? מציאות מאלה. נו, מה הבעיה? בטל. תגיד היום עשך. אורנג', לא יודע. תראו, אנחנו, תראו, במחלות, אם אני עכשיו אגיד לכם, נעשה לכם תרגיל, ואני אגיד לכם, חבר'ה, תשמעו, אני לא רוצה להפחיד אתכם, אבל מסתובב פה נגיף אלים. היה לנו כזה מקרה בישיבה של אחד העובדים שתקף אותו חיידק אלים, ולא עליכם, לא עלינו. פאק, הוא נפטר בכמה שעות. חלה, כמה ימים הוא היה חולה, ואז פתאום הייתה התפרצות, ואז וואי, סרטים, משרד הבריאות, ואנשים התחילו לחשוב, רגע, אכלנו ארוחת ערב, בישיבה, ו... בסוף התברר שזה לא, זה לא מחדר האוכל של הישיבה, זה מקום אחר. עכשיו, תגידו למישהו שמסתובב פה חיידק, אלים, הוא קטן, לא רואים אותו. אז בדברים פיזיים,
זה מאוד מוחשי. יש אנשים אוכלים לחם מלא, לחם בריא, נכון? מכירים את כל האלה החולים שאוכלים לחם בריא? כן. כן? אוכלים זה שזה רק חיטה מלאה ואורגני, זה יפה. אבל מה עם זה? בעולם הרוחני, אנחנו אומרים, זה לא קשור עליי. כל הרועץ אותה בקלקולה, אתה רואה את הזבל, את המיץ של הזבל. יש חיידקים, אל תגיד שזה לא משפיע עליך. ולכן בדור של גאולה, מצד אחד יש הרבה אור, יש הרבה כוח, מצד שני יש הרבה דברים לא פשוטים. ותפקידם של הרועים, תפקידם של המנהיגים, זה לקחת אחריות, זה להיות אנשים גדולים. ואז הם יכולים להרים את העם, תכף נגיע לזה. רק אנשים כאלה יכולים להנהיג. רק עוד שתי מילים. הרב קוק הוא מאוד קרב רחוקים. אבל איך הוא קרב רחוקים? אתם יודעים, אנחנו חיים בחברה שאנחנו רואים מה, אנחנו אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל, אהבת תורה, אנחנו מלאי אהבה. הרב קוק, שהוא קרב את כולם, כשהוא נפטר, כשהרב קוק נפטר, נכנס הרב חרלאפ לחדר התארה ואמר למתארים, היזהרו בו שאדם קדוש הוא, שמגיל 9 לא יתבונן בפני אישה חוץ מאמו ואשתו. הבנות שלו, מה? בנות שלו, הייתה לו בת שנפטרה בגיל 10. והייתה לו עוד בת אחת שלו, כן, הכוונה. רק במותרות הוא הסתכל. והוא קרב את כולם, והוא היה קרוב לכולם. הוא נזיר. אבל הוא לא נזיר מנותק, הוא יכול אחרי זה להרים את כל העם. כי דור של גאולה יש בו הרבה כוחות, אבל ככל שיש יותר כוחות, יש יותר יצרים. ותפקידנו למנף את הטהרה. ערך הטהרה בדור התחייה, זה לא סתם משפט. יש הרבה כוחות מתעוררים, גם כוחות שפלים. זה לא עובד 50-50, זה לא עובד רק הטוב מתעורר, גם הרע מתעורר. כן. טוב, אני אשתה בינתיים. כן, מספיק כמו מהעין. כן. למה? כאילו, בגלל שבשביל שזה לא יפגע בו? זה חיסון. כן. זה אינטרסנטי, לא? לא. ואז, לא. הוא מבין. הוא מבין שעכשיו הוא צריך להיות יותר קדוש. אם משהו פה יידרדר, אני צריך להיות יותר קדוש, לאזן גם את עצמי וגם להרים את כולם. כן, הרב אבינר. מספרים את נכון הרב אבינר, יש לו כוח דהתרה, הוא מקל. שאל אותו בהרבה שאלות הוא מקל. אבל מעט מאוד אנשים לא יודעים שהוא מחמיר על עצמו בצורה מטורפת. ואז הוא יכול להקל לאחרים. הוא לוקח על עצמו, הוא מתעסק בהרבה דברים, והוא על עצמו מחמיר, מחמיר גדול, הוא קדוש. הוא מרים את כולם. כן. מה קורה למשל, אם עושים לאישה את כל הטקס ומתגלה שכאילו מתגלה את המכה? אז זה לא... קבלת בן זכר. קבלת בן זכר. אז חז"ל אומרים שהיא ונקטע ונזרע זרע, התורה אומרת, ונקטע נזרע זרע, היא מתברכת ברכה גדולה. כן, אז כתוצאה מההשפלה הייתה לו במקום, התגלה שהבעל הזה הוא סתם קנאי. ואותו הבעל קורא לה אותו דבר? מה? כשמתה הסוטה, מה ששאלתם, מה קורה? מה שאתה שאלת. יורם. כשמתה הסוטה, גם הסוטמת. רק, למה דווקא היא עוברת את התהליך הזה? כי קבוצת הסיכון של אנשים היא גבוהה יותר. זאת אומרת, מצד אחד הנאמנות אצל אנשים היא הרבה יותר גדולה, ואם המחלה קורה שם, אז זה הרבה יותר מסוכן. אבל מה קורה נגיד שאישה באה ואומרת לבעלה, אני חושב... אבל האמת? רגע, רגע, אבל האמת זה גזירת הכתוב. אז באמת אומרים חז"ל שכל ההשפלה הזאת, שבסופו של דבר היא גם גורמת לבעל הרבה ביזיון, היא בגלל שהבעל הוא כזה. כן? וזה לא נעים שהבית שלך מתפרק. כן, לפי מעשה. כך, איך היה פותח
רבי שמעון, כמדומני, את מסכת סוטה, אין מזווגים לאישה אישה, אין מזווגים לאיש אישה, אלא לפי מעשר. אם קיבלת אישה כזאת, צדיק לצדיק, פרח לפרח. תבדוק את עצמך. כן. רגע, אפשר... רגע, הוא הצביע לפניך. רגע, רק שנייה. כן. צריכה לחזור אחרי זה לחיות עם הבעל הקנאי שעשה לה כל הכביכול, עשו לה כל שעשה לה. שאלה טובה. מה שאלה טובה, הוא מת. לא, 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 לא. שאלה טובה. בדרך כלל, חסה שודרת מירושלים, משהו כזה, וצריך להגיד לו שהיא לא עשה את זה, והוא אומר לה שאת כן עשית, וזה כאילו, זה מצב כזה שאתה לא יכול לחזור לחיות עם הבעל אדם, ולחזור לדבר כזה. לא יודע, שאלה טובה. אם היא רוצה, מה? הלכה, שתתה, הכל היה בסדר, חזרה, נתנה לה נשיקה, והיא מתה. זה לא מקרה נפוץ. שאלתם, זה נפוץ? זה לא מקרה נפוץ. אתם יודעים, אבל מה... רגע, רק שנייה, רק משפט. מה? אני לא יודע. משפט. פה... הפרשה הזאת היא פרשה מאוד מרכזית, כי מלמדת אותנו עיקרון. מי שלומד את הפרשה הזאת, זה אין אדם שהוא קורא את פרשת סוטה והוא מרגיש בנוח. זה גורם זעזוע בנפש. והפרשה הזאת מלמדת עיקרון מאוד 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 יסודי על על השפעה הדדית. איך הם הגיעו למצב כזה של סוטה? הם התנתקו מהכהן. בשבת, אני מציע לכם ללמוד בחברותה על הניתוק מהכהן, זה הפסקה הבאה. שם הרב מסביר יסוד מאוד מאוד גדול. יש לכם כוח עוד כמה דקות להקשיב לי? כן. זה כן חלש. שאלה אם יש לי כוח להחליך. אני ממש מודה לכם שאתם מקשיבים לי. אני מרגיש כמו קבוצת תמיכה. אני יודע שהדברים שאני אומר הם דברים, אתם כאילו, זה משערים אתכם, אתם אומרים זה, אבל יש פינת החסד במכינה, יום חמישי, בשעה 9. תודה רבה שאתם מתנדבים פה. ואני מקווה שתחזיקו מעמד. מה המחשבה להתנתק מהכהן? אני רק אומר לכם ככה, ראשי פרקי, תדע לכם עוד ללמוד בשבת. מה אומרת? איך הגיע אדם למצב שהוא צריך להביא את אשתו לכהן? כי הוא התנתק מהכהן, הוא לא נתן לו תרומות ומעשרות. מה הקשר? מסביר הרב יסוד חשוב. אומר הרב, יכולה להיות תקופה שבה אנשים אומרים, תגיד לי, בשביל מה אני מביא תרומות לכהן? פרזיט. מין אמירה כזאת, הרבנים האלה. מי אהנו לן רבנן? אלה הרבנים יושבים בכולל, כל הזמן אוכלים אוכל של אזכרות. כן? איך אמר פעם מישהו? אנחנו חיים מהמתים, הם באים לאזכרה פה, אזכרה שם. הם לא פרודוקטיביים, זה נקרא, הם לא יצרניים. אני עובד קשה, קורע את עצמי, חקלאי בשדה, צריך להביא תרומות ומעשרות לכהן. עכשיו הרב מסביר שזה בדיוק ההפך. אתה עובד קשה בחקלאות, אתה בא לכהן, ועל ידי זה שאתה נותן, אתה מקבל. כמו שאתה נפגש עם אדם גדול. נגיד, אם עכשיו ייכנס לפה הרב רפי, ויגיד, ככה, יעמוד ככה, בצד ככה, ויגיד,
אני צריך שתי חבר'ה ש... שניים, שאם זה אפשר לעזור לי, אני צריך את המדים שלי שניים? כלום אחר מהמחירים, בבקשה בבקשה, תן לי, אני אחפש לך את המדים, זה יעמוד איזה אדם בחוץ ויגיד הלק נצלן, ככה מתעמר לא, זה בשיא הכבוד רב, תן לי לצחצח לך את המגפיים אתה רק רואה את המגפיים של חיל האוויר העיניים שלך בורקות תן לי, אני מתחנן, תן לי עם הלשון אני אעשה, אני מנקה לך, יש לי רוק בצבע שחור תן לי, אני אעשה לך את זה נכון? אתה מרגיש, אתה לא נותן, אתה מקבל, נכון? כשאדם היה מגיע לכהן איש המעלה, שיא הרוח, איש הרוח באומה אני מביא לו, אני מתרומם אבל יש אנשים שנשפלו יש בן אדם שנשפל ואומר שמה צריך? עזוב אותך, שמה צריך? אני לא בא לבית המקדש הוא לא בא לבית המקדש הוא לא עולה לירושלים הוא מתנתק מהמרכז הוא נשאר בעבודה שלו הבית התנתק מהמקדש ברגע שהבית מתנתק מהמקדש אומר הרב מתחילה המחלה איזה מחלה של ממילא אם לא הולכים לבית המקדש אז לאן הולכים? אז לאן הולכים היום? קניון, נכון? קניות, אוכל איפה פוגעת בעיקר מחלת החומרנות האגרסיביות של החומרנות באישה, בצד הנשי נכון זה לקנות חולצות וזה לקנות נעליים נכון, אני לא יודע כמה נעליים יש לכם אבל כל אחד יעשה סקר תמיד לאחותו יש יותר נעליים מאשר לא ארונות, ארונות, ארונות של נעליים ונכון תמיד אני מתמודד עם הטראומה של אני גדלתי בין בנים אנחנו משפחה של בנים אז אין לנו בעיה יש לך סט של חולצות שלוש חולצות במשך השבוע חולצה לבנה שתי חולצות לבנות לשבת וזהו אתה גומר וואלק אני רואה עם הילדות הקטנות שלי מה שהיא לבשה היום לא יכולה ללבוש מחר ואחרי שבוע היא אומרת די כולם מכירים את זה כולם ראו אותי בבגד הזה והחוזר תמיד הביטוי הידוע אין לי מה ללבוש נכון? יש לה ערימה אתה פותח, הבגדים מתפרצים עליך, נכון? אין לי מה ללבוש לא, זה לבשתי לפני מה, אני עכשיו יצא עם זה לחצי שעה, במסיבה אני יצאתי עם זה מה, אני עכשיו כולם יראו אותי מה, זה פדיחה, ומה יגידו וזה לא מתאים לי לנעליים וזה לא מתאים לזה ויש להם את כל הקרמים ואת כל הלקים ואת כל הציפורניים החדות האלה החומר התנתקת מהמקדש אז מתחיל תהליך של שיטפון חומרני השיטפון החומרני הוא גורם למה? ליצריות למה? למה הוא גורם ליצריות? וישמן ישורון ויבט ככל שאדם הצד החומרי שלו מתגבר הצד הרוחני יורד היצרים עולים כוח הדת לא עובד למה כוח הדת לא עובד? כי לא משקיעים בכוח הדת אין מרכז, אין תורה, אין בית מדרש אז הכל זה סביב היפים והיפות האמיצים והאמיצות כל הדמיונות אין פיתוח רוחני אין פיתוח רוחני מה נשאר? נשאר החומר מה, אם נשאר החומר אז אתה מעריך את עצמך רק לפי היופי שלך אתה מעריך את עצמך רק לפי איך שאתה נראה מה שאתה משדר מבחינה חיצונית כל הרמה יורדת ואז פתאום מגיעים למציאות של שהכל כל החברה מדברת המיינסטרים היצרה דהריות תופס מקום חזק מאוד זה השיח, זה הסרטים זה עולה לך כל שנייה בחלונית פה זה עולה לך בחלונית שם לא משנה איזה פרסומת עושים וואלה, מה ראיתי? איזה פרסומת ראיתי? השתגעתי באיזה עיתון גם נראה טוב וגם חסכונית מכונית יש לך איזה אישה אחת בזה גם נראה טוב, גם חסכונית
מה הקשר? משפילים את הנשים, דרך אגב, הפמיניזם פוגע מאוד בנשים, מעמד האישה, מעמד האישה, אבל משפילים אותה, הופכת להיות איזשהו כלי, אובייקט שמשתמשים בו, שמפרסמים אותו, הכל סביבה, ואז מה קורה? זה חודר, אז בסוף הוא מוצא שיש, צריך להביא אותה לכהן, המצב כל כך יידרדר שהוא פתאום מבין שהוא מאבד שליטה לבית שלו, פתאום חיי המשפחה שלו, הכל מאבד שליטה, אז הוא... אז הוא צריך לחזור לכהן. בסדר? זה חטא הניתוק של המקדש שגורם לסטייה. אומר הרב, מישהו שאל אם סוטה זה נדיר או לא נדיר. אומר הרב, זה גם משל. יכולה להיות חברה סוטה. יכולה להיות אומה שנכנסת לתהליך של סטייה. כי היא התנתקה מהכהן. כי היא התנתקה מהמקדש. כי היא עכשיו חיה חיים מאוד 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 אגרסיביים, מאוד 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 אלימים, אלימות תאוותנית. זה בעיה? אבל מי שמבין את העיקרון הזה והוא לוקח על עצמו עוד אחריות בדור הזה, והוא לוקח על עצמו עוד קדושה, והוא לוקח על עצמו עוד עירת שמיים, ועושה את מה שאתם תדעו, אני יוצא היום, הערב, אני יוצא כל כך מעודד, אני יחזור ביום ראשון שני, ואני אגיד, יש קדושה בעם ישראל, אני אדפוק על השולחן, אני אגיד, תראו מה זה. חיליסטי. רוב, לא קרה לי כזה דבר, אני נותן שיעור, ורוב האנשים אומרים, אנחנו נקיים, אנחנו... אתם חיים, זה לא סתם, זה מדהים, זה פשוט מדהים, אתם מדהימים. ערך התארה זה רק להגיד, זה לחיות את זה. ואז אנשים כאלה, אומר הרב, אנשים טהורים, הם יכולים להרים את הדור. הם לא מפחדים מהנפילות, הם לא מפחדים מאנשים שלא מפחדים לא מהחוצפה, הם לא מפחדים לא מהתאוותנות, הם לא מפחדים לא מחטא המתעוננים. אתם יודעים, בפרשה, אני ממש אומר את זה בכותרות, אני אגיד את זה בשתי מילים ואני באמת מסיים. אתם יודעים, בפרשה שלנו, אם תהפכו את הדף, יש באמצע הפרשה ויהי בנשוא אהרון, נכון? והפרשה הזאת, מי שמסתכל בספר התורה, יש לה שתי מסגרות של נונים הפוכות, והגמרא בשבת אומרת שהפרשה הזאת היא לא במקומה, זה ספר בפני עצמו. הפרשה הזאת היא תקועה כדי להפריד בין פורענות לפורענות. איזה פורענות? פרשה לפני כן מסופר שעם ישראל בורח מהר בית השם, בורחים מהר סיני, הם הולכים דרך שלושת ימים ביום אחד, הם בורחים מהר סיני, ואז יש חטא המתאבים, המתעוננים, מרים. אז באמצע חייבים לעצור במשהו טוב, והיא בנשוא אהרון. נון הפוכה. מסביר הרב, יסוד גדול. יש נפילות, אבל באמצע יש את ויהי בנשוא אהרון, יש את אנשי המעלה, יש את הקדושים שבדור, הוא קורא לזה המשיח, המשיח שלא מפחד מהנפילות, כי הוא טהור. מישהו טהור, הוא לא מפחד מהדור, הוא יודע להרים אותו, כי הוא לא חי את הקלקולים שלו, הוא חי את הטהרה הפנימית שלו, אז הוא יודע להיפגש עם העולם הפנימי שלו בתוך המציאות הזאת של הנפילה, של הנון, יש את ויהי בנשוא אהרון. וכשאתה מרים את אהרון, כשאתה מתרומם, ואתה לומד תורה גדולה, את התורה הגואלת, אתה יכול להפוך את כל הנפילות לעליות. לכן הנון היא הפוכה, הנון זה נפילה, אבל היא הפוכה. כי באמת זה לא נפילה, כי אם יש באמצע את אהרון, אם יש באמצע אנשי קודש, אם יש אנשים כמותכם, אז הם ידעו להרים את הדור, והם ידעו להפוך את הנפילה למקור של עלייה. אבל בשביל זה צריך להיות אדם קדוש. בשביל זה צריך להיות כל הרסת בקלקולה יזיר עצור מן היין. בשביל זה צריך להיות אדם טהור. אי אפשר להרים אם אתה בעצמך חלש. אם אתה חלש, תתרחק. אתה לא תשפיע, אתה תקלקל.
אם אתה חלש, אל תתקרב. אדם שהוא חלש, לא יגיד, אני הולך לקדש את החומר, נכנס עכשיו לפאב, להשפיע על אנשים, בואו חבר'ה, הוא התחיל לרקוד שם וזה, לקרב אתכם, בואי, נקרב אותך. לך, לך. צריך להיות אדם קדוש. צריך להיות כל הרועס אותה בקלקולה, לדעת את החיידקים, ואז לעשות ואי בנסוע ארון. אדם שהוא ארון! אדם שהוא שכינה, אדם שהוא כמו ספר תורה, ואי בנסוע ארון! ויום משה קום מאשר. אפשר להרים את הדור. טוב, שבת שלום.